Happy Daylight Warriors, Zohar Vayakhel, verse 65. Ella, kad kutsha barichu, itra'uta kame, lemivne karata, istakal bekadmeta. Be'ahu resha, denahig ama dekarata, ulevatar b'nei karata, ve'aite le'ama be. Hadaud ichtiv, lo vacharti be'ir. עד דהסתכלנה בדוד, למהבר ראיה על ישראל. בגין דמתה וכל בני מתה, כולהו קיימין בראיה דנהיג לעמה. אי ראיה, אי הוא תבע. תב ל, תב למתה. תב לעמה. ואי ראיה, אי הוא בישה. ווי ל, ווי למתה, ווי לעמה. והשתה, הסתכל קודש בריחו בעלמה. וסליק בירותה למבנה לה, ועוקים ברשה לדוד. הדאוד הכתיב, ואבחר בדוד עבדי. Verse 66. מילתה חדתה, שמענה, פתח ואמר, אשרי שאל יעקב בעזרו, סברו על אדוני אלוהיו. וכי אל יעקב, ולא אל אברהם, ולא אל יצחק, אלא אל יעקב. בגין דה יעקב, לה התרחיץ באבוהי ולה באימה. קד ערק קמה אחוי, ועזל יחידי בלה ממונה. חמדת אמר, כי ומקלי עברתי את הירדן הזה, ואיהו התרחיץ בה בקודשה בריחו. דכתיב, אם יהיה אלוהים עמדי, ושמרני וגומר. וחולה שאיל מקמה, דקודשה בריחו ויהב לה. Verse 67. סברו על אדוני אלוהיו, סברו ולא אמר תקוותו, ולא ביטחונו, אלא סברו. אל תקרא סברו, אלא שברו. דניחה להו לצדיקיה, לתברה גרמיהו, ולהתברה תבירו על תבירו, וחולה על אדוני אלוהיו. חמדת אמר, כי עליך הורגנו כל היום, כי עליך נשאנו חרפה. Verse 68. כגוונה דה יעקב דכתיב, ויר יעקב כי יש שבר במצרים, דה תבירו דגלותה, חמה דהבה לה במצרים, ושווה תוקפה בקודשה בריחו, ובנוי דה יעקב סבלו תבירו דגלותה, ולה השתנו מגו רזה, דים המנותה, דה אבהתו, ושמה דקוצ'ה בריחו, הווה בגלותה רגילה, בפומיהו. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.